אהלן, ברוכים הבאים לעוד סרטון כאן בערוץ שמוקדש לחפירות על קולנוע ולרלורים על סרטים והיום אנחנו נדבר על גברים חסונים שהולכים מכות בברים. תודה, תודה רבה שבחרתם להצטרף לעוד סרטון כאן בערוץ שמוקדש לחפירות על קולנוע ולרלורים על סרטים היום אנחנו נדבר בקצרה על הרימייק של שומר הברים, מה שהיה אמור להיות להיט קולנוע היסטרי בכיכובו של ג'ייק ג'ילנהל וקונור מגרגור, לוחם ה-MMA של ה-UFC. הסרט הזה היה אמור לצאת לקולנוע ולהיות הצלחה גדולה, ביים אותו דאג לימן שהוא במאי שכבר יש לו כמה סרטים מצליחים באמתחתו. ועם זאת לפני כמה חודשים התבשרנו שיש דרמה גדולה בין דאג לימן וג'ק ג'ילנהל לאולפני MGM שנקנו על ידי אמזון והסרט הזה לא יצא לקולנוע ובמקום זה הוא יצא לאמזון פריים ממש לפני כמה ימים. ואם אתם זוכרים, ממש לפני כמה שעות עלה כאן לערוץ סרטון די ארוך על טופ 8 סרטי הקאלט הטובים ביותר שהם בעצם סרטים לא כל כך טובים, זה סרטון שאני מאוד אוהב, הוא כאמור מדבר על שמונה סרטי קלט שנתפסים בעינינו כסרטים מדהימים, אבל בעצם יש להם לא מעט בעיות. ואחד הסרטים בטופ שמונה הזה הוא שומר הברים, להיט הקלט ההיסטרי מסוף האייטיז של הבמאי ראודי היירינגטון, שכיכב בו פטריק סוויזי. וכמו שאמרתי בסרטון ההוא, אני אגיד את זה ממש בקצרה כאן, שומר הברים המקורי הוא סרט מאוד מאוד מטופש, שלא לומר מטומטם. אבל זה בסדר, זה בהצהרת הכוונות שלו. זה סרט שהיה אמור להיות, ותמיד היה, ותמיד יהיה, פנטזיה אולטרה גברית, האייטיז על שמונת אלפים קמ"ש, הומוא אירוטי, מוגזם, מטופש, חסר כל היגיון, צ'יזיות מתפרצת. זה היה אמור להיות שומר הברים כבר אז, זה מה שהוא היה, זה מה שהפך אותו לכזה סרט נהדר, וזה מה שהופך אותו לכזה סרט קאלט. עשו לשומר הבארים סיקוול מאוד לא טוב לפני בערך 15 שנה, באמת סרט נשכח שיצא straight to DVD, וזה נדמה שאין שום סיבה לנסות לעשות רימייק לשומר הבארים, מה שנקרא רוד האוס, כי הוא באמת כזה סרט קלט, והוא ממש תוצר של הזמן שלו, זה ממש קפסולת זמן של סוף האייטיז, רגע לפני שנכנסים לנייטיז, לעשור הרבה יותר רציני וקודר, וגם גדול ומרשים יותר בקולנוע האמריקאי. ועם זאת, מכיוון שלהוליווד פשוט נגמרו הרעיונות כנראה, החליטו ללכת ולעשות רימייק לשומר הברים. ולפני כמה שנים שהתחילו לדבר על הרימייק הזה, וגילינו שזה יהיה דאג לימן שמביים, וג'ייק ג'יננהל שמככב, אני לפחות אמרתי, אוקיי, מעניין. מעניין לאיזה כיוון הם ייקחו את זה? האם הם ישמרו על הצ'יזיות המטופשת ויגבירו את זה לארבעת אלפים? או שהם ינסו לקחת את זה לעולמות של הסופר הירוז והקולנוע הסופר מוגזם והלא ריאליסטי אבל לא בקטע אה, קורץ ואירוני כמו שומר הברים המקורי אלא לא ריאליסטי כאילו מהיר ועצבני או שאולי הם ייקחו את זה לכיוון יותר אה, באמת ריאליסטי הרדקור ומקורקל המציאות מה שהיה נראה לי מאוד מוזר כי מלכתחילה העלילה של שומר הברים היא מאוד מאוד מטופשת. אני לא אחפור על הסרט המקורי יותר מדי פה, כי עשיתי את זה בטופ 8, אז אתם מוזמנים ללכת לשם. אני כן אגיד שכמו שאתם יודעים בערוץ הזה, אני פחות אוהב ללכלך על סרטים, אני יותר אוהב לחגוג קולנוע וככה לספר על למה אני אוהב את הסרטים ולמה צריך לראות אותם. אז אני כן אגיד ששומר הברים של ג'ק ג'ינלנל, בוא נוציא את זה שנייה זה, זה לא סרט טוב, בסדר? זה לא סרט טוב. אני לא חושב שמישהו אי פעם חשב שזה יהיה סרט טוב, ואני בטח שלא מסכים עם האמירה של דאג לימן שבא ואומר, זה התפקיד הכי טוב של ג'ייק ג'ילנל עד היום. זה לא. בשום צורה זה לא. אני כן מוריד את הכובע לג'ילנל, באמת השקעה הגופנית המאוד גדולה שהוא לקח בשביל התפקיד, וכמו שהוא אמר בראיונות, ברגע שהוא, סיפרו לו שקונור מגרגר הוא אכן הולך להיות הבד גאי, אז הוא הבין שהוא חייב להשקיע הרבה יותר ולתת ככה... שו גופני מאוד מרשים, אז לכל חובבי הכושר ואלה שמעריצים שרדרים וכאלה, בסדר גמור, כן, אין לי שום מילה רע להגיד על זה, אתם תקבלו סיפוק מהסרט הזה, ג'ייק ג'ילנר בהחלט מציג חתיכת טרנספורמציה גופנית מאוד מאוד מרשימה, ואני חייב להודות שזה בערך זה, ושתי בדיחות טובות בסרט, וכמה רגעים בתוך סצנות הקרב, שהפכו את הסרט הזה לבסדר מבחינתי. כי זה לא סרט טוב באמת בשום צורה, צר לי. זה סרט ארוך נורא, זה סרט שמצולם לפרקים מאוד יפה ולפרקים מאוד מכוער. אני חייב להודות שלא כך ברור לי למה רצו כל כך להפוך את זה לריאליסטי ולקרקע את הסיפור של הבאונסר המיתולוגי הזה, דלטון, אז הפכו אותו ללוחם MMA עם סוד אפל בעברו. מאוד ברור מה הסוד האפל, לא ברור למה לוקח להם סרט שלם בפלשבקים לספר לנו את מה שאפשר היה לספר בשתי דקות על ההתחלה ולהניע את הסרט קדימה. הסרט לא באמת מתחייב לקונספט של באונסר מיתולוגי שמשליט סדר בעיירה, כי כמעט ולא רואים אותו עושה באונסינג בתוך הבר. מהר מאוד הוא זונח את הכיוון הזה והופך להיות עוד מותחן אקשן גנרי. המערכה האחרונה כבר הולכת לחלוטין לעולמות של סרטי סופר-הירוס וזונחת לחלוטין את הכיוון הריאליסטי ומה שהיה אמור להיות האס המנצח של הסרט הזה, קונור מגרגור, אלוף ה-UFC, מי יודע כמה פעמים הוא היה אלוף, אחד מלוחמי ה-MMA המעוטרים והטובים ביותר אי פעם בהיסטוריה, בתפקיד קולנועי ראשון. בסדר, מה אני אגיד לכם? לא מספיק טוב, צר לי, קונור מגרגור עם כל הכריזמה שלו ובטח הכישרון לחימה הפסיכי שלו לא עושה פה עבודה טובה, זה כבר ברמת הדמות בכתיבה עצמה, היא לא כתובה טוב, לא ברור מי זה האיש הזה, למה הוא קיים, מאיפה הוא מגיע, מה מניע אותו ואם קונור מגרגור היה שחקן עם יותר כישרון או יותר יכולות, הוא אולי היה יוצק מהדמות המאוד לוקה בחסר הזאת, משהו מעניין יותר. אבל זה לא המקרה, וזה נשאר מה שנקרא one note לכל אורכו. ובנוסף לכל, אתם באים ואומרים, טוב, אז יש לי את קונור מגרגור וג'ק ג'ינרל עם הגוף הפסיכי שלו, וזה שומר הבר עם סרט שכל שלוש דקות אמור להיות פה איזושהי סצנת קרב או סצנה אולטרה-צ'יזית. אין מספיק כאלה. כלומר הסרט לא מתחייב לטיפשיות ולסליחה לטמטום בבסיס המקורי של הסיפור אז הוא גם לא מתחייב לזה אז בעצם נוצרנו עם סרט שהוא לא מספיק צ'יזי, הוא לא מספיק מטופש, הוא לא מספיק גילטי פלז'ר הוא כאילו מודע לעצמו ולזה שהוא רימייק אז כל החצי שעה הראשונה היא פשוט מחוות בלתי פוסקות לסרט המקורי ומספיק רגעים שאנחנו נסתכל על הסרט, מי שראה את המקורי ויגיד, אה, זה כאילו המקורי אבל הפוך על הפוך כי זה רימייק וזה וזה וזה, אז כל החצי שעה הראשונה היא פשוט כאילו מעין name dropping של מושגים או קונספטים או קטנות כאלה מהסרט המקורי לסרט החדש, ואחרי בערך 45 דקות, הגרסה החדשה זונחת את הקונספט הזה של באונסר שבא להשליט סדר בעיירה, וכאמור לוקחת את זה יותר למקומות של... מותחן פשע כזה או אחר, לא, זה פשוט לא עובד, צר לי. עכשיו, אני לא אבוא ואגיד סרט שהוא בזבוז הזמן שלכם. יש כאלה שאכן זה בשבילם בזבוז זמן, אבל אני, כמו שאתם יודעים, עם כמה שאני אוהב סרטי איכות וקולנוע חשוב והמאיות הכי טובות בהיסטוריה וסרטים טובים וחשובים, אני גם אוהב סרטי מכות. אני לפעמים אוהב פשוט תנו לי שעה וחצי, שעתיים של אקשן נונסטופ, איכותי. שאפשר לכבות את המוח, פשוט לראות אנשים מרביצים אחד לשני, העיקר שיהיה מצולם יפה, העיקר שיכבדו אותי בתור צופה. אז אני חייב להודות ששומר הבר עם הגרסה החדשה, קצת, קצת נתן לי את זה, אני שוב אומר, זה סרט ארוך מדי, שום הצדקה לכזה סרט רזה ברמת העלילה והנרטיב שיהיה שעתיים, ויש פה קרבות מאוד מאוד יפים, אבל לא מספיק, וכשיש כאלה, זה מאוד מרשים ברמה הוויזואלית, יש פה כמה רגעים של צילום מאוד מאוד יפה ועל כל רגע כזה של משהו מקורי או משהו שככה מציג משהו חדש בעולמות של קוריאוגרפיה וצילום שלה אז על כל רגע כזה יפה יש גם רגע מאכזב, רגע שבו רואים בבירור שזה כפיל של ג'ייק ג'יננל או רואים בבירור שיש פה עבודת CGI או בבירור איך מחברים כמה שוטים לכדי הרגשה של שוט אחד. יש בסרט הזה המון רצון טוב והמון רעיונות, וזה לא מתחבר לכדי משהו אחד קוהרנטי, עם הגדרת, בוא נקרא לזה, הגדרת משימה, הצהרת כוונות מאוד מאוד ברורה, כמו בסרט המקורי. אני כן מרגיש שצריך להגיד משהו ספציפי על האנשים שמאחורי המצלמה, אז ג'ייק ג'יניאל שהוא מלפני המצלמה, והוא גם כזה מאוד מעורב בהפקה ובקידום של הסרט וזה. אז עליו דיברנו, הוא עושה תפקיד לא מספיק טוב, אני מוריד את הכובע ברמה הגופנית, אבל בסדר, זה לא התפקיד הכי טוב. יש לו שתי בדיחות ממש טובות בסרט, אולי זה אילתור, אולי זה כתוב, אני לא יודע, אבל הדליברי שלו, של הבדיחות האלה, אחת בהתחלה ואחת בסוף, הוא ממש טוב. אני רוצה לתת מילה וחצי על דאג לימן, מי שביים את הסרט הזה, במאי עם המון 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 כישרון. ועם כל הכישרון והכמה סרטים הלא רעים על גבול הטובים מאוד שהוא עשה במרוצת הקריירה, יש עליו ערימות של סיפורים על כמה שהוא בלתי נסבל על הסט ועל כמה שהוא לא מגיע מוכן ומנסה לאלתר ולמצוא את הרגע, וככל שעובר הזמן והוא עושה עוד סרטים, זה מרגיש שדאג לימן הוא באמת במאי עם המון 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 רעיונות טובים, שבאמת לפעמים לא מצליח להוציא אותם עד הסוף לפועל. אז על כל ג'ייסון eh, בורן הראשון, שבעיניי אגב, סליחה, כן, אני יודע שכולם אוהבים את השלישי, אבל אני הכי אוהב את ג'ייסון בורן הראשון, של דאג לימן, שהוא סרט פנטסטי בעיניי, אז על כל אחד כזה, ועל כל Edge of Tomorrow של תום קרוז, שמופיע בטופ 8 פלישות חייזרים שלי של כל הזמנים, הליק נמצא כאן, אז על כל כמה כאלה, יש לו גם ג'אמפר, לדוגמה, שזה סרט. לא מספיק טוב, ויש לו גם את uh, שומר הברים, אפרנטלי, שזה סרט לא מספיק טוב, ויש את דאג לימן, הוא באמת ההגדרה כנראה של hit and miss, אז אם עד לפני כמה שנים כל סרט שלו אמרתי, יאללה, תביא, אני בעד, אני בעניין, אז... קצת פחות. עכשיו אני כבר יותר חשדן לגבי הסרטים שלו, וכמו שכבר הצלחתם להבין, ספציפית שומר הברים, רודאוס, גרסת 2024, הוא לחלוטין בחלק של המיס בקריירה של דאג לימן. ולכן אני חייב להודות שהוא עושה את העבודה באמת כאילו אם לא מבקשים שום דבר מהסרט הזה, יש מושג באנגלית שנקרא Low Hanging Fruit, כאילו הפרי הכי נמוך, הכי קל לקטוף אותו, אז זה כזה. אם אתם רוצים באמת את ה... לכבות את המוח שעתיים בתקציב גדול שרק לבהות באקשן, כנראה שהוא יעשה לכם את זה. אבל אם אתם רוצים לראות מוצר קל, עם ערך מוסף, עם הומור עצמי, עם אירוניה, עם טמטום שחוגג את היותו מטומטם ופשוט גילטי פלזר שלא מתנצל על זה לשום רגע, לכו פשוט תראו את שומר הבר המקורי, אתם תהנו הרבה יותר משומר הבר החדש. סליחה שהעליתי סרטון שהוא קצת יותר שלילי הפעם לערוץ, כאמור, אתם, כמו שאמרתי, אני יותר אוהב לחגוג את הקולנוע וזה. אבל פשוט כי העליתי את הטופ 8 על סרטי קאלט ובדיוק יצא החדש, אמרתי אוקיי בוא שנייה נדבר גם על החדש וניתן אולי אזהרה למי שמתלבט אם לראות את זה או מי שראה והוא כל כך כועס על הסרט וזה והוא מחפש איך לפרוק את הזעם שלו ולמצוא מישהו ביוטיוב שמזדהה איתו אז אהלן, הנה אני כאן. חברים וחברות, תודה רבה שהייתם איתי בסרטון הזה אני שוב מזכיר כמו בכל סרטון אם אתם נהנים ממה שקורה כאן בערוץ ואתם רוצים לראות עוד חפירות ולרלורים על קולנוע וסרטים תנו תנו איזה לחיצה על הסאבסקרייב, תירשמו לערוץ, ככה תדעו בכל פעם שאני מעלה סרטון חדש וזה יעזור לערוץ לגדול ולהביא עוד גיקים וגיקיות כמונו לקולנוע, כאן לחפור על קולנוע, אז באמת כל לחיצה על הלייק ועל הסאבסקרייב רק עוזרת. חברים וחברות, תראו סרטים, תהיו נחמדים. תודה.